אתם נהנים מזה. זה המשחק, הם רוצים מלך, אתם נהנים מאוד מזה. אתם נהנים עכשיו כל כך נכנסה כל כך חזק, שפשוט עצה באוויר. שימו לב, גם שמרחוק עדיין החובה מתקייקת, מושלם, האויב, לא תעצור את התמונת הרגל שלהם. שימו לב שהכלב מתבייק, מוזייק. הכלב מזהה את המחבר אלו ולפקודה תמיד. שימו לב. שימו לב שכונסי הקדם מתבייקת. אבל הוא לפעם שכן שלו איתה. וכל מקום בלכם. גם שמרחוק עדיין הכלבה מתבייקת, מושלם. הכלב מזהה את המחבר ונקודת המרב שלו, נקודת טוב, רץ ומנטרל את המחבר. וכל הכלבה שמח, שמרחוק שם שפשי מנטר, לקרוא את פאבל. שמרחוק באיזה כך יש לה שרחוק את המזייק. Let's go, let's go, let's go.